אומר הזוהר הקדוש, האלוהים עשה את האדם ישר, מה הפירוש ישר? יש לך יצר הרע, יצר המין, תאוות המין, זה נורמלי, בן אדם שאין לו תאוות המין, הוא לא נורמלי, משהו שם במערכת שלו הפוכה, התבלבלה, משהו שם במערכת ברח לו איזה בורג, אבל מה? הקדוש ברוך הוא אומר, תשתמש ביצר הרע של תאוות המין לדברים טובים, לפריה ולרבייה, לאור אתה לא יגרע, להביא ילדים, להביא פריה ורבייה, להמשיך את העולם. אז שיש באדם עץ הרע, זה דבר נורמלי. האלוהים עשה את האדם ישר. תשתמש בזה מתי שצריך, איך שצריך, ולפי ההוראות של היצרן שכתוב בשולחן ארוך, בסימן רשמם, או כל מה שרבותינו אומרים. אבל המה ביקשו חשבונות רבים. בני האדם לוקחים את מט התאווה הזאת, ועושים בזה עבירות וחטאים, כמו שכתוב בספר בראשית בפרשת נוח. וירא אדוני כי רבה ראת האדם בארץ זה כל יצא מחשבות ליבו, רק רק כל היום. ללכת ולפגום ולעשות עבירות וחטאים, המה ביקשו חשבונות רעים, רעים רבים. אנשים לוקחים את התאווה שלהם שברוא העולם אמר להם תעשו בזה דברים טובים. מה לוקחים את זה? לוקחים את זה לסטרה אחרה, לעבירות. המה ביקשו חשבונות רבים. אבל למה יש לך את העצר הזה? הרע הזה? התאווה תאמין למה הוא נוצר? בשביל להביא ילדים, בריאה ורבייה, לקיים את העולם. אבל אתה מבקש את זה לדברים רעים. אותו דבר רבותיי, בן אדם, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בשכל ישר. כמו שהגמרא בירובין אומרת, גם אם לא הייתה תורה, כביכול, בלי התורה אי אפשר, אבל אם לא הייתה תורה, בן אדם היה צריך מעצמו, בכרחות עצמו, בנפש שלו, בכוחות הפנימיים שלו, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, בצלם אלוקים ברא את האדם, להפעיל את השכל ולדעת שיש בורא עולם. אברהם אבינו, איך הוא נקרא? אומרים רבותינו אברהם העברי, למה הוא נקרא אברהם העברי? כל העולם כולו היה בעבר אחד, אברהם אבינו עליו השלום בעבר השני. איזה קשה זה רבותיי, בן אדם אחד אברהם אבינו במקום אחד, כל העולם בעבר השני. מה זה כל העולם בעבר השני? כל העולם בצד השני אברהם אבינו לבד, לבד מול כולם. זה אברהם העברי רבותיי, כי אברהם אבינו רבותיי הוא לא שינה בקמצוץ, כמו שהוא היה מאמין בהתחלה ועובד את הקדוש ברוך הוא. השתבח שמו בעבודת השם של אש, רשפיה רשפה, רשפה אשפה, אש על כל הזמן צעיר, כל הזמן עובד את השם וגם שרה. שרה אשתו הצדקת, ככה רבותיי, הוא היה גם זקן וגם אשתו ככה הייתה. כל הזמן עובד הקדוש ברוך הוא. איי, אבל כל העולם כולו עובד עבודה זרה. אברהם אבינו חיפש את הקדוש ברוך הוא. הוא אמר, מי זה הקדוש ברוך הוא? מי זה האלוקים? מי מנהיג את העולם? אם יש כביכול בירה בעולם, יש מגדל בעולם. צריך להיות לזה בעל הבית. לא ייתכן שיש עולם, גלקסיה שלמה, כל העולם כולו, אין לזה בעל הבית. זה מה שעשה אברהם אבינו. אברהם העברי היה בצד אחד וכל העולם בצד שני. אברהם אבינו, עליו השלום היה נלחם, הוא מחפש את הקדוש ברוך הוא, הוא, מחפש את האמת. וכאשר אברהם בן הוא מוצא את הקדוש ברוך הוא, לא משנה מה, הוא הולך עם האמת שלו עד הסוף רבותיי. וזה לא אומר שאם הוא גדול ונולד למשפחה שלא שומרים תורה ומצוות, שהוא לא יכול לעבוד את השם, זה שקר וכזב. תפעיל את הספל את הסכל, תפעיל את החוכמה, תחפש את האמת, תחפש את הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה מחפש את האמת ואת הקדוש ברוך הוא, בוודא בוודאי, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. זה לא סותר שאם בן אדם בא ממשפחה כביכול שלא שומרים תורה ומצוות, הוא לא יכול לשמור תורה ומצוות זה לא נוכל, אנחנו יודעים שיש חיה אחת שהיא נותנת לנו דבר שהוא מאוד מתוק. מה זה הדבר הזה? דבש. דבש וחלב תחת לשונך. הדבש הזה מאיפה הוא בא? מהדבורה. הדבורה לכאורה היא חיה טמאה. דבורה זה חיה טמאה. הדבש מה זה? דבר טהור שאפשר לאכול אותו. איך יכול להיות שיש דבש, שהדבש זה כביכול דבר טהור, והדבורה מה זה? חיה טמאה. צריך לדעת. כך היה אברהם אבינו. אברהם אבינו בא מטרח. למה נקרא טרח? שמו אומר הזוהר? הרתיח את הקדוש ברוך הוא ששכב עם אשתו בנידה. אז תרח מה הוליד את אברהם אבינו אז תרח הוא היה בבחינת מה? הבחינת של הדבורה. אברהם אבינו מה הוא היה? אברהם אבינו היה הדבש, דבש טהור. אותו דבר רבותיי רבקה אמנו עליה בשלום. באה ממה? מארם. מארם שכולם רמאים. אבא של הרמאי, אח של הרמאי. כולם רמאים, במקום של רמאים, כששושנה בין החוכים, הצליחה להיות קדושה וטהורה. זה לא סותר את זה. בן אדם יכול להיות דבש טהור, אפילו שהוא בא מאיפה? מהדבורה. אותו דבר רחל ולאה. יעקב אבינו בא לעבוד בעבור רחל, פתאום הביא לו את לאה, מרמה אותו, לבן. אח של רבקה, הדוד שלו. אותו דבר בא לעבור בעבוד לאה, אחרי זה הוא בא לעבוד כמה שנים בשביל הצאן, בבקר. מה הוא עושה? מרמה אותו. בבוקר רימית אותי, בצהריים רימית אותי. כמה אתה יכול לרמות בן אדם? מה יצא משם? רחל ולאה. מי זאת רחל ולאה? רחל ולאה, רבותיי, זה שתי אנשים שמהם יצאה כל אומות העולם. כל אומת עם ישראל השתבח שמו לעד. מאיפה יצאה, רבותיי? מרחל ולאה. אין דבר גדול, רבותיי, מהדבר מה הזה. מרחל ולאה יצאו כל אום עם ישראל. מה אנחנו רואים? רחל ולאה, מאיפה הם באו? רחל ולאה באו ממה? מלבן הערמי. מהסדרה אחרה אבל רבותיי, זה לא סותר. ייתכן שבן אדם יבוא מהסטרה אחרה ויכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אם הוא יחפש את האמת, הוא ימצא את הקדוש ברוך הוא. כי בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. במיוחד בדור שלנו שיש כל כך הרבה מדיה, רשת חברתית, כל כך הרבה דברים, שבן אדם שיחפש את האמת וירצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, פשוט מאוד ברגע אחד הוא יכול לחפש ולמצוא את הקדוש ברוך הוא. כתוב שאל אביך ויאגדך זה כןיך ויאמרו לך. מה זה שאל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך? בן אדם רוצה לדעת מה לעשות בחיים שלו, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, מה הוא צריך לעשות? לשאול את אבא שלו, את הזקנים, רבותיי, היום אומר רב חצקל אבנשטיין, איזה אבא ואיזה זקנים, בן אדם השם ירחם, ישמור ויציל, הוא לא יודע מה לעשות בחיים שלו, אבל בן אדם שיחפש את האמת, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, הבא לטהר מסייעים בידו. אפילו שבן אדם בא ממשפחה כביכול של רמאים ונוכלים ושקרנים וגנבים, הוא יכול להיות שושנה כשושנה בין החוכים. כן ראייתי בין הבנות רבותיי, וזו האמת.